בפרשת השבוע, פרשת וישלח, כתוב שיעקב נשאר לבדו בלילה, ועל זה הפרשה אומרת, ויוותר יעקב לבדו ויאבק איש עמו עד עלות השחר. רש"י מביא את דברי חז"ל שהתקשו מה המשמעות של המילה ויאבק. אנחנו היום יודעים שהכוונה למאבק, היאבקות, היאבקות חופשית, אבל רש"י, מכיוון שחז"ל, זה פעם ראשונה שזה כתוב בתורה, הסתפקו בדבר. ושאלו את השאלה, מה המשמעות ויאבק? כמה תשובות, חז"ל עונים כמה תשובות לזה, ואחד מהם, שרש"י כותב את זה, ויאבק איש עמו מלמד שאלו אבק מכפות רגליהם עד כיסא הכבוד. פירוש הדבר, שהמאבק בין המלאך, שזה היה שרו של עשיו, לבין יעקב אבינו שנמשך כל הלילה, היה מאבק כל כך גדול שחז"ל מתארים את זה, מפרשים כך את התורה, שאלו אבק עד, מכפות רגליהם עד כיסא הכבוד. אומר על זה רבנו הארי הקדוש בספר שנקרא שער הפסוקים, שסוד גדול מאוד נאמר בדבר הזה, בעניין הזה של האבק, שאלו אבק מכפות רגליהם עד כיסא הכבוד. אומר רבנו הארי הקדוש, האבק זה רמז וסוד לנשמות שנפלו עד העקביים, בעקבתא דמשיחא, זה הנפילה, זה הנשמות שירדו את הירידות הגדולות ביותר. יעקב אבינו זה הצדיק שנלחם במסירות נפש עם שרו של עשיו, שזה עשה מחמם בעצמו, גם על הנשמות האלה, הנידחות, הרחוקות, הקשות ביותר לתיקון ולבירור, הצדיק נלחם עליהם כדי להעלות אותם ולהחזיר אותם לכיסא הכבוד. דהיינו להחזיר אותם בתשובה. אומר רבי נתן בספר ליקוטי הלכות, שעיקר הכוונה של האבק שעולה מכפות הרגליים עד כיסא הכבוד, זה עיקר הכוונה זה על הדור שלנו, הדור של עקבתא דמשיחא, ולכן גם בדור שלנו יש ניסיונות כל כך גדולים, אם במידות, אם בתאוות, אם בבלבולים של בלבולי הדעת מאוד מאוד גדולים, הכל זה עניין העקביים, זה סוד העקביים, מה שעובר עלינו עכשיו זה סוד העקביים, והצדיקים של כל הדורות כבר נלחמו עלינו, נלחמו עבורנו. הכוונה שסללו לנו דרך ברוחניות, שאנחנו גם כן נוכל לחזור בתשובה, גם הדור שלנו יוכל לחזור בתשובה בכל מה שעובר עלינו. אחד הדברים המעשיים והלכה למעשה שאנחנו לומדים מכל זה, זה הדבר הראשון זה, העניין הוא שהצדיק הוא זה שעוזר לנו בתיקון. כי הבלבול דעת שלנו כל כך גדול, וההסתרה כל כך קשה, והעמידות והתאוות כל כך מתגברות עלינו, שאנחנו חייבים סיוע. ובאמת, מששת ימי בראשית כך מוכן הדרך, שגם אנחנו נוכל לחזור בתשובה, גם אנחנו יכולים להיות בכיסא הכבוד, גם אנחנו יכולים לזכות לכל מה שזכו כל הדורות, אבל היסוד הראשון זה ההתקשרות וההתחברות עם הצדיקים. כי בלי הסיוע של הצדיק אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר. זה לא בגלל שאנחנו לא בסדר, ולא בגלל שאנחנו נמוכים, נהפוך הוא. רבי צדוק הכהן כותב שהנשמות של הדור האחרון זה הנשמות הגבוהות ביותר. אבל בגלל עומק הירידה לכל כך הסתרה ובלבול והתגברות היצרה כנגדנו, אנחנו חייבים את הסיוע של הצדיק. לכן כל פעולה שלנו של התקשרות עם הצדיק, אם אנחנו אומרים הרי אני מקשר את עצמי, אם אנחנו מדליקים נר לצדיק, אם אנחנו לומדים את התורות של הצדיקים, בפרט שאדם מרגיש שיש צדיקים אמיתיים שיכולים לעזור לו, זה היסוד שאנחנו לומדים, ויוותר יעקב לבדו, הצדיק האמת נשאר לבד להילחם עם הסם מחמם, וכל זה עבורנו. שבת שלום.